פרטו. יש לנו עכשיו, לא פרטו, איזה מסוגת אני. ראיתי סרט שאני כאילו אמרתי יום פרטו הרבה זמן. רגע, מה? כאן אנחנו יכולים להיות בהגנה. מהר גייס, מקווה שלא הגיעו לכאן. حمود حبيبي حمود חמוד חביבי כאן. حمود حبيبي حمود. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים זה סייפטי לנו, גייס. אז אני אמורה יותר מהר להגיע עוד כזה מקום. לא. Yes or no, yes, please. מה, רובקס? טוב, חברים. זה לא יהיה פעם טוב מזה. בואו נחפש משחק אחר. סימרה. למה היא בואה רק בגלל? סמרלי. הוא יהיה פרטו. אוהבת אתכם. ביי.